אני היום עם פרופסור רונית עיר שי, עמיתת מחקר בכירה במכון שלום ארטמן, וראש תוכנית ללימודי מגדר באוניברסיטת בר אילן. Okay. ברוכה הבאה. נעים nice מאוד, אלכס. ואני חייב להגיד לך שאני נמצא בסוג של אלם, כי אנחנו רואים את האירועים המאוד קשים שהתרחשו בשביעי לאוקטובר. כן, אין צורך להסביר. והדברים האלה הם מאוד ברורים. קשה מאוד, אני לא יודע אם קשה מאוד, איך אפשר בכלל לפרש אותם בצורה שונה ממה שהעיניים שלנו רואות. ואנחנו רואים איזשהו כשל מוסרי, מאוד רציני, שמתרחש בעולם, ודווקא בקרב האנשים שכביכול אמורים לעמוד על הזכויות, כן, שחשבנו שהם דואגים לזכויות, לזכויות נשים בין היתר. ונשים הן בין הנפגעות העיקריות, ב... לא עיקריות, אבל בין הנפגעות הגדולות באירוע הזה. אני לא רוצה לחזור על כל התיאורים של הזוועות שהיו. איך את מסבירה את התגובה הזאת בעולם? אז תודה רבה על השאלה ועל ההזדמנות באמת לדון בכשל המוסרי, בדיוק כמו שקראת לו. אני חושבת שזה לא רק כשל מוסרי, אני חושבת שיש פה גם ניחוח של אנטישמיות, וזה יותר מניחוח של אנטישמיות, אבל בשביל להבין את שורשי העניין, אני רוצה רגע לדון בדברים שג'ודית בטלר אמרה בכמה וכמה הזדמנויות. קראתי אותם, שמעתי אותם, עכשיו רק שנבין, ג'ודית באטלר היא אחת ההוגות והאינטלקטואליות החשובות היום במערב בכל מה שקשור ללימודי מגדר, לתיאוריות קוויריות, היא בעצם עשתה מהפכה מאוד מאוד גדולה. והדבר האחרון שאפשר להאשים אותה בו זה שהיא לא אינטלקטואלית, שההגות שלה לא מעמיקה ולא מורכבת, הכל נכון. באיזשהו אופן, כשזה מגיע לניתוח הסיטואציה של ישראל וה, והפלסטינים, משהו שם השתבש. ואת המשהו הזה אני שנייה רוצה לעשות פוקוס, זום אין לתוך הדבר הזה ולנסות להבין מה קרה. אז בעצם שבועיים אחרי השבת השחורה של השביעי באוקטובר, היא, היא פרסמה מאמר ב, במגזין הבריטי, The London Review of Books, מאמר שהכותרת שלו זה המצפן, המצפן של האבל, האלימות וגינוי של אלימות. ובמאמר הזה בעצם היא טוענת שאין אה, סתירה בין גינוי של מעשה החמאס, ובמאמר הזה היא עדיין מגנה את מעשה החמאס, אה, לבין אה, מתן הקונטקסט ההיסטורי לכל, לכל הסיפור הזה. והיא היא, היא, היא גם אומרת שמי שמעוניינים רק בגינוי, כמו שאתה אמרת בדברי הפתיחה שלך, זה די ברור מה שקרה פה. יש פה טוב ורע, מוכל, כאילו, וזה זה מאוד ברור. אז היא אומרת, לא, מי שבאמת מבקש רק גינוי, לא, לא מעוניין להבין את, ה, את הסיטואציה הכוללת, זו לא, זו לא מטרה בעיניהם, והיא כן רוצה להסביר את הסיטואציה הכוללת, ומהי הסיטואציה הכוללת בעיניה? כמובן, הקונטקסט ההיסטורי של הקולוניאליזם הציוני. זה מקום אחד, תכף אני אתייחס לזה ביתר הרחבה, ובמקום השני, אני חושבת אולי שבוע אחרי או משהו כזה, היא, היא נתנה רעיון ל... לאתר שנקרא Democracy Now, ושם היא גם קובעת שחמאס הוא לא ארגון טרור, וגם מאשימה את ישראל בלא פחות מג'נוסייד. עד כדי כך. אני מזכירה שבטלר יהודייה, כן? לא ציונית כמובן, אבל יהודייה. אז זה, זה כאילו, אני שומעת את זה, והאוזניים נשרפות, כאילו, איך, איך, איך אפשר להאשים בהאשמות חמורות כאלה? ואני רוצה להגיד עוד... כמה מילים, גם על מה שהיא כתבה באלון Review of Books וגם בריאיון הזה. היא מדברת שם הרבה על שצריך שתהיה מורכבות מוסרית, שצריך להבין את המורכבות המוסרית, המילה קולוניאליזם חוזרת, אין ספור פעמים גזענות קולוניאלית, אפרטייד, וכמובן ישראל נמצאת שם על עמוד הקלון באופן חד משמעי וברור. וכל המורכבות המוסרית שהיא מדברת עליה בעצם די נעלמת. ישראל היא האשמה, היא הקולוניאליסטית, היא התוקפן, הפלסטינים הם הקורבן, וכל, כל, וכל המורכבות המוסרית אה, אה, נעלמה. אז אני אומרת כבר בהתחלה, שאני חושבת שהטיעונים של באטלר כרוכים בצביעות, בחוסר יושרה אינטלקטואלי, בעצלנות מוסרית, אני תכף אנסה להדגים את זה, ויש בהם גם מין האנטישמיות, שוב כאמור, למרות שהיא יהודייה, אנטישמיות, שנאה עצמית. עכשיו, בדרך כלל אני לא כל כך אוהבת להאשים בקלות באנטישמיות, לא רק לא יהודים וגם יהודים, מפני שמי שמבקר את ישראל, אתה יודע, לפעמים הביקורת הזאת יש בהחלט מקום, וההאשמה באנטישמיות תמיד נדמת לי כאיזה דרך קלה לברוח מלהתבונן רגע בביקורת ולהקשיב לה, וכאמור, לפעמים יש ביקורת מוצדקת. על ישראל, על המדיניות של ממשלת ישראל. אבל במקרה הזה אני חושבת שהטענה שיש פה אנטישמיות, יש לה על מה לסמוך. עכשיו, בשביל להסביר את הביקורת שלי על באטלר, אני רוצה רגע, וזה לא שיעור עכשיו בלימודי מגדר, אבל בכל זאת אני רוצה רגע להגיד משהו ממש בפשטנות, על הפילוסופיה שלה ועל התפיסה העקרונית שלה לגבי מין ומגדר, כי אני חושבת שהמבנה המחשבתי, Uh, uh, שהיא העמידה בהקשר של הביקורת שלה על היחסים בין מי למגדר, מאוד מזכיר את מה שהיא עושה עכשיו לגבי, לגבי קולוניאליזם, ציונות, מדינת ישראל. ומה שהיא השכילה כל כך טוב לעשות בביקורת שלה על השיח המגדרי, היא לא מתחילה אפילו לעשות uh, בהקשר של הדיון שלנו כאן. אז מה, uh, מה, מה בעצם uh, ממש בכמה משפטים על, ה, על הפילוסופיה ה... או על הביקורת שלה על השיח המגדרי. בעצם, באטלר פועלת בתוך המסגרת uh, הפילוסופית של הפוסט-סטרוקטורליזם, זו מילה מפחידה כזאת, אבל ב, אם אני אגיד בפשטות, uh, uh, היא בעצם סבורה שהקטגוריות מקבלות את המשמעות שלהן מתוך, מתוך השיח. Uh, uh, והפרקטיקות השיח, השיחניות האלה, הדיסקורס, זה מה שמייצר... ומגדיר את אופני המשמוע, את ההקשרים הרלוונטיים שהמשמעות נוצקת לתוכם. ובמילים יותר פשוטות אני אגיד את זה, השיח קודם לעובדות ומבנה אותן. ולכן שיח או שפה זה, זה מדיום של כוח בסופו של דבר. וברוח הזאת היא מבקרת את השיח הכוחני של המגדר. מה זאת אומרת? שלפי בטלר המגדר זה לא הפרשנות שהתרבות מטילה על המין הביולוגי. כמו שההוגות הפמיניסטית, ההגות הפמיניסטית לפניה, זה היה הבונטון שלה, כן? זה מה שהיא טענה, וכמובן זו טענה שיש בה אפשרות ממש לחירות, ל-liberation של נשים, אבל זו הייתה טענה הפמיניסטית. באטלר אומרת, לא, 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 בדיוק, בדיוק להפך, המגדר זה מנגנון שיחני שמבנה את המין הביולוגי. כמהות טבעית שהיא קודמת לשיח. בעצם, היא מציעה איזושהי ביקורת תיאורטית על, על מושג המגדר והריפיקציה שהמושג שה, אה, אה, הזה עושה למין כטבע. באמת, הביקורת הזאת... זאת אומרת, מה שהיא טוענת, שלמעשה זה לא גברים, זה לא נשים, אלא ככה מגדירים אותנו, אנחנו מגדירים את עצמנו וככה מגדירים אותנו. האופנים שבהם השיח המגדרי... מבנה את המין ואומר, זה נוקשה, זה, באופן נוקשה זה גבר, זאת אישה, על נטיות מיניות כמובן. זאת אומרת, uh, אני לא מהאחוז גבר, ככה אני, כן. השיח המגדרי מבנה אותך ככזה, אבל בעצם יש לה, בדיוק, יש לה ביקורת על זה, ו, וכמובן זה יצר uh, הד עצום, uh, וכל ה, התיאוריות הקוויריות נמשכות למעשה אחר, אחר ה... ההבחנה והביקורת החריפה הזאת על השיח המגדרי. אבל משום מה, את הפעולה הביקורתית הזאת על השיח ש ש שמבנה את העובדות שהן לכאורה טבעיות, את הביקורת הזאת היא זונחת לחלוטין כשהיא באה לנתח את המציאות של הסכסוך בין הישראלים לפל לפלסטינים וברוח פוסט קולוניאלית. שהפכה להיות בעיניי הציידגייסט של התקופה, ממש רוח התקופה, משהו כמו האוויר שאנחנו נושמים באוניברסיטאות האמריקאיות, ואני שנה וחצי חייתי ולימדתי באוניברסיטאות אמריקאיות. <Sélodie> <ing> ואני חושבת שגם באוניברסיטאות האירופאיות, הפוסט-קולוניאליזם, שהיא עמדה ביקורתית חשובה, אני לא אומרת שלא, היא רק ירדה מהפסים, כשלוקחים אותה לה, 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 להקצוות שלה, ולקיצוניות שלה, מבלי לעשות לה, לה, איזושהי חשיבה טיפה יותר מורכבת על, על מה ואיפה מכילים אותה. אז הביקורת, ברוח הביקורת הפוסט-קולוניאלית, שזה כמו האוויר שהיא נושמת, ג'ודית באטלר, והוגים והוגות והוגים רבים מה, במערב, הקולוניאליזם מוכל על הציונות ועל מדינת ישראל באופן, זאת אומרת, זה השיח שקודם עכשיו לניתוח העובדות, וזה מוכל באופן כזה שזה הופך את הציונות, הוא, הוא עושה לה בעצם את אותה ראיפיקציה שהיא ביקרה ש, שהמגדר עושה לה מין, כמשהו טבעי. עכשיו, מה המשהו הטבעי הזה ש, שזה יוצר? שהציונות... היא כובשת, היא החזקה, זה מקבע כטבע נתון את המציאות של החזקים אל מול החלשים הפלסטינים, ואת הציונות כמובן כעוול מוסרי ממדרגה, ממדרגה ראשונה. אז שוב אני אומרת, במילים אחרות, מה שהיא מסרבת לחלוטין לקבל ולא מתעצלת בכלל לבקר את השיח המגדרי ואת הראיפיקציה שהוא מעולל למין הביולוגי, היא מחבקת לחלוטין, ללא שום נימה של ביקורת לגבי הקטגוריה הקולוניאליסטית. ושום. אני גם חושב שפה יש התעלמות לגמרי מההיסטוריה, אתה יודע, להאשים אותנו בקולוניאליזם. כן, בדיוק. זה אני... לשכוח את כל ה... אני מיד אגיע. מי היו יהודים בכלל. בדיוק. אז, אז אני אומרת, האם בכלל אפשרי לעצור רגע ולשאול, ולשתול... האם הקטגוריה הקולוניאליסטית בכלל מתאימה למציאות הזו? עכשיו, אני, אני רוצה להדגיש. היא לא מדברת על הקולוניאליזם של 67', כן? שכאן, אתה יודע, יש הרבה ישראלים, כמובן, שמדברים על כך, על הכיבוש, ועל כך שישראל חייבת לפתור את המציאות הזאת, על הכיבוש של שטחי, של הגדה המערבית ועזה, בסדר. היא מדברת על קולוניאליזם של 75 שנה, ולא שואלת ולא עוצרת לרגע, האם אפשר רגע לבדוק את השיח הזה. כן? ולראות אם הוא בכלל מתאים לסיטואציה. עכשיו, זה שהיא מתעצלת כאן מבחינה מוסרית, והיא לא, והיא לא עוצרת לרגע לשאול על הדבר הזה, כאן נכנס לדעתי גם המימד האנטישמי, אבל יש פה עצלנות מוסרית ממדרגה, ממדרגה ראשונה. כי בעצם מה היא אומרת? היא אומרת לעם היהודי, אם אנחנו מדברים על 75 שנות קולוניאליזם, לעם היהודי אין זכות להגדרה עצמית, נכון? אם אנחנו קולוניאליסטים, למרות ששבנו למולדתנו ההיסטורית אחרי גלות איומה, וארוכה, ואחרי שואה נוראה שהעם היהודי עבר, איפה היא סבורה, באטלר, שאנחנו צריכים לחיות? בברקלי? כן, איפה בדיוק העם היהודי צריך לחיות? אם הסיסמאות שנשמעות היום בארצות הברית, פלסטין כן, פרי, between the river and the sea, מקובלות עליה, ואני חושבת שהמקובלות עליה, לאור הדברים ששמעתי וקראתי ממנה, אז לא ברור לי למה לפלסטינים מגיעה הזכות מגיע להגדרה עצמית ו, וליהודים לא. אז... ואם היא לא מקבלת את זה, אז אני רוצה להבין איך קולוניאליזם נשאר את הקטגוריה הבלעדית, דרכה היא מנתחת את המציאות בלי לבקר אותה. אבל יש כאן עוד כמה דברים שצריך לשים, לשים אליהם לב. כי מעבר להחלת הקטגוריה הקולוניאליסטית על, על, על המציאות שלנו, שזה העוול היסודי והראשון, היא גם לא מדייקת מבחינה היסטורית, היא אומרת חצי אמיתות וגם שקרים. במפורש, וכאן היא מתעצלת ממש, היא מדברת על מורכבות מוסרית, אבל היא עצלנית מבחינה מוסרית, כי היא לא בודקת את העובדות לאשורה, להש... למשל. בריאיון הזה, היא מאשמת ישראל בג'נוסייד. והיא אומרת את זה כמה וכמה פעמים בלי למצמץ, בלי להניד עפעף. עכשיו, מה זה להאשים בג'נוסייד? זה אומר שיושבת חבורה של... מדינאים ישראלים או קציני צבא בכירים, רמטכ"ל, ראש הממשלה, לא יודעת מי, ומחליטים בתוכנית מסודרת להשמיד את, החלק, את חלקו של העם הפלסטיני היושב ברצועת עזה, שיש תוכנית מסודרת, שיש שלבים שיטתיים לדבר הזה, לפגוע, שאנחנו במכוון ובמטרה ראשונית של המבצע הזה כרגע, זה לפגוע באזרחים חפים מפשע. עכשיו, העובדות הרי הן ממש הפוכות, ממש הפוכות. אז את מדברת על מורכבות מוסרית? את עצלנית מבחינה מוסרית, וזה עוד במילים עדינות, אה, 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 אני אומרת. אני, אה, בלי, בלי בכלל לבדוק את העובדות, מוזנת מכל מיני אה, אה, רשתות או מהשיח הציבורי, בלי לרדת אה, לעומקם של דברים. עכשיו, אני רוצה להגיד לך, אני, ארבעה מתוך חמשת ילדיי מגויסים לצבא עכשיו. ואחד מהם גם נלחם בעזה כרגע. והוא מספר לי שהוא טנקיסט. הוא מספר לי סיפור אחד קטן, אתה יודע, הוא יצא להתרעננות של 24 שעות, אז הוא לא הספיק הרבה, אז הוא סיפר סיפור אחד קטן, הוא סיפר שהם ראו תנועה חשודה באחד הבתים, וכבר קיבלו אישור מהמג"ד שלהם לראות פגז. ובשנייה האחרונה, לפני שהם משחררים את הפגז, אומרים להם בקשר, חד"ל, גילינו שזה אזרחים. זה ג'נוסייד. הבן השני שלי יושב במרכז האש בפיקוד דרום וכערביסט, כן? מהיחידה של מתאם הפעולות בשטחים, שאחראית, שהוא מצוות כרגע ל לעזה, מספר לי על כל המאמצים שהם עושים, על, על, על זה שהם צריכים לאשר כל פגז ופגז, זה, אם יש שם אזרחים או אין שם אזרחים. עכשיו, זה ברור שאזרחים נפגעים פה בצורה דרמטית. ואתה ואת, יודע, ותמיד אפשר לומר שאנחנו יכולים לעשות יותר. זה תמיד נכון, וזה, ודרך אגב, כואב לי נורא על, על הדבר הזה. אבל אותנו? אותנו יש להאשים בזה? או מי שמשתמש בהם כמגנים אה, אה, אנושיים? וג'נוסייד? אז נגיד שאנחנו לא מתאמצים מספיק, למרות שאני לא בטוחה שזה נכון, אבל ג'נוסייד? ואת מדברת באיזה... סוג של חשיבות עצמית מנופחת על מורכבות מוסרית ועל, ועל קולוניאליזם. זה פשוט, שמעתי את הרעיון וכמעט לא הצלחתי להקשיב לו עד סופו, מרוב שזה מרתיח את הדם, השטחיות, החוסר המורכבות מהוגת דעות, שבסך הכל אני מעריכה מאוד את, את הגותה בהקשרים אחרים, וחשבתי שהיא מעמיקה ורצינית מבחינה אינטלקטואלית. והנה פה, נגמר הסיפור הזה, אין, אין עומק ואין מורכבות ואין שום דבר. עכשיו, כמובן שאמרתי קודם שהיא חיה ונושמת בתוך המסגרת, המסגרת הביקורתית הפוסט-קולוניאלית. וכמו שגם אמרתי קודם, אני חושבת שהמסגרת שה, הביקורתית הפוסט-קולוניאלית היא חשובה. אבל כשלוקחים אותה לקצה, ואני מלמדת לא מעט שנים קורס שעוסק בביקורות הללו, כשלוקחים את זה לקצה, מה אנחנו מגלים? א', אנחנו מגלים שהקורבן תמיד צודק, בסדר, אבל אנחנו גם מגלים עוד דברים שהנזק שלהם לתרבות בכלל הוא, הוא מאוד גדול בעיניי. בין השאר אנחנו מגלים שכל מה שמערבי הוא פסול, והמערב לא יכול לבקר את המזרח בשום דבר, בכלום. והמערב לא י... כל רעיון טוב אפילו שעולה, ברגע שזה מערבי, הוא נפסל מיניה וביה. למשל, עוגות פמיניסטיות רוצות להגיד משהו על הבורקה? כן? אז אומרים להם, אבל לכם יש תרבות פורנושיק, זה לא יותר טוב. כן? רוצים להגיד משהו על מילת נשים? אז מיד, מיד, בלי להתבלבל, לחכות לשנייה. אומרים, אבל אצלכם יש ניתוחים גניטליים קוסמטיים, וכהנה וכהנה. בעצם קורית כאן תופעה שמחמירה יותר ויותר, שרורטי קורא לזה לסגור חלונות במונדה. זאת אומרת של איזו הסתגרות שבטית, צרת אופקים, פרוכיאליזם, כן? של כל תרבות ב... ב בתובנות שלה ובמבנים שלה, ואי אפשר כבר להקשיב אחד לשני, אי אפשר ללמוד שום דבר אחד מן השני, הכל זה התנשאות של המערב על המזרח. וכאמור, את המסגרת המחשבתית הכוללת הזאת, הביקורתית הפוסט-קולוניאלית, שמכילה באופן מובהק את הקטגוריה הקולוניאלית על ישראל ועל הציונות, אף אחד לא מוצא לנכון לעצור לשנייה לרגע ולבחון האם בכלל, האם בכלל זה נכון. וזה גם מסביר לדעתי את שתיקת הכבשים המחפירה של הארגונים הפמיניסטיים לגבי פשעי המין הנוראיים, פשעי מלחמה שנעשו בנשים ישראליות ב-7 לאוקטובר. כי גם הם שבויים בתוך, בתוך מסגרת החשיבה הזאת. אם את נתפסת כקולוניאליסטית, את מופקרת לכל זוועה של הנכבשים וכל פשע מוצדק. כולל פשעי מין, הכל מולבן מול באמצעות הביקורת הפוסט-קולוניאלית, כי הקולוניאליסטים הם אלה שאשמים במצב הזה. במילים אחרות, מסגרת החשיבה הפוסט-קולוניאלית מתגברת על הסיסטרוד הפמיניסטי הבסיסי. וכשזה קורה, אני חושבת שכולנו צריכים וצריכות לעצור רגע ולשאול את עצמנו, האם לא הרחקנו לכת בביקורת הזאת? האם יש פה גם קשר מוסרי של השמאל, של משהו יותר כלרי? כי אני אגיד לך, אני כמישהו שגדלתי על ערכי הקומוניזם בברית המועצות, זה לא מפתיע אותי כל כך כפי שזה מפתיע אחרים, כי אם אנחנו הולכים על הרעיונות המרכזיים של השמאל, הם תמיד היו פסילה של הקבוצות גדולות בחברה. לדוגמה, אנחנו מדברים על קולוניאליזם, אבל לפני זה היה המעמד המדכא. גם כלפי מעמד המדכא, מותר היה לעשות... כמעט הכל. כן, אנחנו ראינו כל המשטרים שבהם השמאל עלה לשלטון, היו מעשי טבח נוראים, וזה הכל אולבן okay. בהצדקה שאנחנו הצד שהיינו מדוכאים, ואכן מותר לנו לעשות הכל. Okay. יש ממש במה שאתה אומר, אני חושבת שמה שמכונה היום בארצות הברית השמאל הפרוגרסיבי. כן, היום קוראים לזה פרוגרסיבי. פעם פרוגרסיבי. אבל נכון. אלה רעיונות שבאים גם מקומוניזם נכון, הקלאסי. נכון. נכון, אני חושבת שזו מוטציה של השמאל הליברלי, שאת הרעיונות שלו אני ממש לא רוצה, לא רוצה לזנוח. אני חושבת שחירות, שוויון, צדק מגדרי, אלה, אלה ערכים שאנחנו צריכים להילחם עליהם ולדבוק בהם. אבל אתה צודק לגמרי שברגע שזה הופך לפונדמנטליזם, ומה שאתה מצביע עליו זה סוג של פונדמנטליזם, זה הפונדמנטליזם שאני מוצאת היום בשמאל הפרוגרסיבי, שאימץ. את הביקורת הפוסט-קולוניאלית ולקח אותה לקצה שלה ממש, ובמובן הזה, לנתקעים מותר לעשות הכל. פונדמנטליזם הוא רע, לא רק שהוא בא מהצד של החמאס כפונדמנטליזם דתי, הוא, הוא לא פחות רע מאשר כשהוא בא מהצד, מהצד השני, החילוני, הנאור כביכול. אנחנו גם רואים שיש שם איזשהו כשל מוסרי שנמשך, זה לא קשור רק לסכסוך ישראלי-פלסטיני, אבל היום אנחנו כמובן חווים את זה דרך הסכסוך, אבל אני תמיד רואה את זה גם באפריקה. זאת אומרת, ברגע שכביכול הקולוניאליזם הסתיים שם, ‫הזוועות שמתרחשות ‫כבר לא מעניינות כל כך. ‫נגיד, <אח> אני תמיד מביא את הדוגמה של דרום רודזיה ‫והמאבק הגדול שהיה ‫בממשלתו של יאן סמית, ‫שנחשב למדכא השחורים הגדול, ‫אבל אחריו בא מוגה, ‫הרג שם אף אחד לא יודע ‫כמה בדיוק, ‫וזה כבר לא עניין פשוט אף אחד. ‫זאת אומרת, עצם הזוועות, ‫זה לא משנה, ‫משנה רק מי מבצע אותן כביכול. מי נתפס כצד הרע? יש לנו דרך לצאת מהמקום הזה של הקולוניאליסטים, המדכאים, כי זה די מצחיק, כאילו היהודים שכל הזמן נרדפו, גם באירופה, גם בארצות הברית, אני רוצה להגיד לך, כן, בשנות ה-60 אפילו עוד לא היה שוויון ליהודים מלא, היו הרבה מועדונים שלא נתנו ליהודים להיכנס. זאת אומרת, אנחנו בכלל לא, אף פעם לא היינו הכוח הלבן המדכא, כן, תמיד היינו ה... המדוכאים. נכון. יש לנו דרך לצאת מהמשוואה הזאת? אנחנו נמצאים כעת בפרדיגמה מחשבתית שבשביל להזיז אותה, לעשות איזה שיפט, זה דורש מאמץ אדיר של חינוך והוראה קודם כל. Uh, כשאנחנו באים ללמד את התיאוריות הפוסט-קולוניאליות, גם אותן צריך ללמד באופן ביקורתי, גם עליהן צריך לשים סימני שלה. אם אנחנו עושים את עבודתנו האקדמית, האינטלקטואלית, אני מדברת עכשיו על התחום שלי, כן, uh, האקדמית האינטלקטואלית, כמו שצריך, אנחנו צריכים להציב את סימני השאלה במקומות הנכונים, גם לגבי התיאוריות הללו, שבאמת uh, uh, מתקבלות על... על קריאן, וקרא, קריאן וקרבן אה, ב, בעולם, בעולם האקדמי. אה, מי שאמון על חשיבה ביקורתית לא יכול ולא יכולה שלא להטיל את אותה, את אותה מתכונת של חשיבה ביקורתית גם לתיאוריות שעד עכשיו הסתכלנו עליהן ואולי לא מספיק הבנו את פוטנציאל ההרס שטמון בהם עצמם. ואני אומרת את זה גם לגבי תיאוריות של מגדר, בפירוש כן. אני משתדלת ככה Uh, uh, ללמד גם, אבל uh, זה נכון שהרבה מאוד פעמים אנשים שנלחמים למען צדק הופכים להיות פונדמנטליסטים בעצמם, ואנחנו צריכים לעשות עבודה פנימית מאוד מאוד עמוקה בשביל להיזהר לא להפוך להיות כאלה. פרופסור רונית עיר שי, תודה רבה לך. תודה רבה, אלכס, תודה על ההזדמנות, אני מודה לך.